כשבוחנים כיתה של תלמידים, אפשר לראות כל מיני ילדים. כאלה שישנים, כאלה שמשחקים, כאלה שלא מוצאים מנוחה, חסרי שקט, היפראקטיביים. פעם קראו להם בעייתיים, חסרי כבוד, אפילו עצלנים. היום קוראים לזה בעיית קשב וריכוז. מהי בעיית קשב וריכוז? אוקיי. בעיית קשב וריכוז היא בעיה שלפעמים ניתן לזהות אותה חיצונית, ולפעמים, למרבה הפלא, לא ניתן חיצונית לזהות. על פני השטח מדובר בתלמיד בכל גיל שהוא, יכול להתחיל מכיתה א' וגם גן ילדים ולהגיע עד כיתה י"ב. חוסר מנוחה, משהו שלא נותן לתלמיד עצמו לשבת מרוכז בדבר אחד לאורך זמן. משהו שמרגישים שכל רחש או כל דיבור או כל באמת רעש קטן בכיתה יקפיץ את התלמיד לקוי עם בעיות הקשב והריכוז, ולפעמים זה מגיע למצב שתלמיד יכול להגיד לי שהתלמיד כותב, בעצם הטיק טק הזה של העט, הכתיבה עצמה מוציאה אותו מדעתו והוא לא מסוגל. אתה מרגיש שההתאמות מועילות לך? כן, מאז שיש לי את ההתאמות, אני הרבה יותר מצליח בלימודים, והציונים שלי השתפרו בצורה משמעותית. אני מרגיש שיש לי הרבה יותר זמן לעשות את המבחנים, ואני מצליח הרבה יותר גם במקצועות המדעיים שהיה לי מאוד קשה לפני. אתם מצליחים להקשיב בשיעורים? באורגינל לא, זה תלוי. צריך לקחת הרבה ריטלין בשביל זה. הרבה, יש 16 כדורים ביום, כאילו, מה זה שאתה תלה הרבה? קח כדור, אתה מרוכז, אתה לא לוקח כדור, אתה לא מרוכז, ככה עובד. מה התסמינים שאפשר לגלות מישהו שלקוי למידה ובעיות קשב וריכוז? אז שוב, אנחנו חוזרים למשהו שיש לנו איזשהו רצף של הנורמלי. ואצל ילד עם בעיות קשב וריכוז שהוא לא מטופל, נראה לא פעם מה שנקרא הפרעות בחשיבה הרצופה. נראה אותו מסתובב על הכיסא, ופה הוא צריך להוציא עוד דבר, ופה הוא שכח להוציא דבר, ופה הוא מתגרד, ושם הוא נעמד, ושם הוא קם, ואתה רואה שהמסוגלות שלו לשבת באותה תנוחה, אפילו לאורך זמן, שילד אחר כן יכול לשבת, היא מאוד בולטת, כי הוא לא מסוגל לעשות את זה. אני כל הזמן יוצא החוצה מהשיעור, אני חייב כל הזמן לשתות, אני תמיד מתרץ את המורה, וזה בא לידי ביטוי זה שאתה כל הזמן בפלאפון, מתעסק, אתה לא יכול להתרכז בשיעור, ואז המורה תופסת אותך ואתה מתחיל להתווכח איתה, ואז אתה מתחיל לתרץ אותה שאמא שלך שלחה לך אס.אם.אס, שאימשה אתכם לקחת את הכדור. קטע, זה דווקא די משתלם. איך המורים עוזרים לכם להצליח עם לקויי למידה שלכם? הם עוזרים, לכל אחד הם נותנים יותר זמן, הם באים לקראתנו, למי שיש התאמות, הם מתחשבים בזה, הם לא עושים בעיות. כן, בדרך כלל שהם יודעים שיש לאיזשהו ילד בעיה, אז הם באים אחרי השיעור, שואלים אם צריך עזרה או משהו וזה.